רחוקו של הר קרקום, הצורך בתיאום ביטחוני והנגישות הקשה אל ההר הופכים את הסיור לאתר הייחודי לחלום של רבים מאוהבי הארץ. חלום אשר עמיתים לטיולים הגשימו לכ-120 עמיתים. ואף זכינו בסיור זה להדרכתו של מורה הדרך הנפלא, רון להט חרמוני. מצוידים בספר התנ"ך וברכבי ספארי קשוחים, יצאנו אל לב המדבר לחקור מקרוב את הממצאים הרבים שהתגלו על ההר. אם מגיעים לפה בצהריים של סוף דצמבר, למה? כי אז השמש בצהריים בנקודה הכי נמוכה שלה. ואז השמש יוצרת אפקט, איזשהו חור בסלע, עין,